דוגמה לפיתוח מערכת חתכים הידרוגיאולוגיים בעזרת מערכת Cross Section Model Builder. לשם הדגמה, נתמקד באזור פיילוט במרכז ישראל. המערכת לוקחת את נתוני הקידוחים, מבנה, מפלסים, מליחות, פרפורציות, העתקים, שכבות רום פני שטח וגגות האקוויפרים, ובונה מהם חתך דו-ממדי מפורט. לאחר העלאת השכבות נבחר את הקידוחים הרצויים. נעלה את הכלי. שכבות הקלט מוגדרות כבר כברירת מחדל. אנו נגדיר את החתך לפי formations, תצורות. אולם, ישנה גם האפשרות להגדיר את החתך לפי הרכב, חסית חול וכדומה. נריץ את הכלי. לאחר שהחתך עולה, ניתן לראות חתך הידרוגיאולוגי מאזור מערב, השפלה, ועד לאזור הר הגבוה במזרח. ניתן לראות את הקידוחים, מחולקים לפי תצורות, הרצופים, חבורת יהודה, את גגות השכבות, גג חבורת יהודה, בסיס השקיע, פני השטח, את העתקים. לכל קידוח מוגדרים האלמנטים הטכניים וההידרוגיאולוגיים, פרפורציות, בסיס, רום, מפלס אחרון ומליחות אחרונה. לשם הדגמה ניתן לראות את מעבר התצורות באזור קידוח כפר אוריה 7, סמוך לקו העתק. החתך מוזן מבסיס הנתונים ישירות ומתעדכן בהתאם אליו. ניתן להוסיף שכבות נוספות כגון רדיוסי מגן וספיקות בהתאם לצורך. תודה רבה.